ייכנסו. אבל זה יקרה אחרי הקרן של בוזגלו. שיר צדק גם נמצא ברחבה של סכנין. שהוא בוזגלו, בורח לטמבי. והנה 3-1! הנה 3-1! אפשר כבר לומר את זה! הפועל באר שבע כנראה תהיה אלופת המדינה! 3-1 של בן סער! והשמחה כאן לא יודעת גבול! העיר באר שבע יוצאת מגדרה! ובצדק! וזה הכוח שיש לקבוצת כדורגל כשנכנסים מחליפים ברמה הזאת. קודם כל על השער הזה הפעם חתום מאור בוזגלו, גם הפעם זה מגיע מהאגף, גם הפעם זה מגיע מכדור שנכנס פנימה לתוך הרחבה, כדור חזק, כדור חכם, ובן סער.